שלי. יוטיוב, אני הולך היום לספר בדיחות. עדיין תשמעו כמה. אמא שלך כל כך צעירה, כשהיא נולדה היה עליה תווית שכתוב 100% כותנה. חחחה. ועוד אחד, אמא שלך כל כך חמה, נראה לי נולדה על השמש. כבר אני מתחיל, עוד בדיחות יש. כבר ממשיך. שנייה, אני מחפש לכם בדיחות מצחיקות יוטיוב. הנה אחת יפה. אמא שלך כל כך מושפעת שהיא שומעת גלי צהל עם מדהים. יש עוד אחת. אמא שלך כל כך זקנה שהיא העתיקה מפיתגורס במבחנים. הנה עוד אחת. אמא שלך כל כך מכוערת שהלכה לתחרות של מכוערות ונפסלה בגלל מקצוענות. אוקיי. אמא שלך כל כך טיפשה שנדרסה על ידי מכונית חונה באמצע הצהריים. ביי.